בקניות. טוב, יאללה. אנחנו מתחילים במגן הטלפון שלי. זה טלפון של... זה טלפון של אבא שלי. זה מגן הטלפון שלי. אני שמה את זה בצד כאן. וזה לאח שלי. נכון כתוב נריה ואמילי, תקראו אמילי. האח שלי, נריה, יש לו את זה, קניתי לו, יודע מזה, אז זה כאן. וקניתי גם לי, זה מה זה כיף. רגע, יש לי אחת. פתחתי. אוי, זה קשה. טוב, ככה. זה מה זה כיף. גם שנייה. גם אפשר זה פשוט כיף. אני שמה את זה כאן, פשוט אני לא יכולה להחזיר את זה. זהו, סיימנו לעשות את הראשונה. אבל זה משהו צריך גם. וקניתי גם נעליים. ואז סיימתי. קניתי זה כל כך הרבה פשוט. קניתי גם גמי וכל מיני דברים. אבל זה אצלי, לא אצלי ממש, אבל חלק מהמתיר. כאילו, חלק למטה. לא בחדר שלי. טוב, זה הזוג נעליים, יפה ממש. זה שקית שנייה, עכשיו שקית שלישית. מתחילה. קניתי טריטר כזה. טריטר לשיער. סיימתי. כאילו עכשיו קניתי. קניתי שקית כזה. ממש כיף, וסיימתי. רגע. וזה כל מה שהיה לי. וביי יוש. תקפו.